תודה רבה. Thank you very much. שוקרן. לאירוע שפה. ולקבוצה שלי, שתרגמו לי עברית והסבירו לי. בזמן הסרט אני חשבתי על כמה דברים. דבר ראשון שנוכל לעשות אולי איתכם ועוד אני חושבת שצריכות לשבת ביחד, יהודיות, מוסלמיות, דרוזיות, בדואיות, אוקיי? ונוצריות, כולם ערביות, תגידי ערביות. לא, כי אני מכירה שיש לפעמים הבדל בגישה, ואז אני רוצה פשוט שיהיה מכל החברה, גם יש הבדל יהודיות מימין ומשמאל ומכל מיני, אוקיי? זה הכוונה, יחד עם קבוצות לא רק במתנ"ס, גם אולי בטעם עירייה או מועצה, אני לא יודעת איך לעשות, אני לא יודעת איך לעשות את זה, זה מה שאני רוצה. אני רוצה, כמו שהם עשו, מסה של נשים, אוקיי? באנגלית היינו אומרים sit-ins, שיושבות, הם ישבו בשוק הדגים. אנחנו יכולות לשבת גם כן, אבל יותר חשוב, אני חושבת, בכנסת. כן, נכון, צודקת. בכנסת, אוקיי? ישיבת שבט, קוראים לזה ישיבת שבט. ישיבת שבט, sit-ins. ב-31. ב-60. עם השחורים, אוקיי? שאנחנו עשינו את זה. מרשה, ב-31 לאוקטובר זה קורה, אז אתם מוזמנות לבוא. זה לא מתאים ב-31 לדצמבר? לאוקטובר. הקרוב, זה יום ראשון ושני. שבוע הבא. עושים צעדה מהבית של ראש הממשלה לכנסת. ושם עומדים וכל החברי כנסת שבאים למליאה הראשונה של העונה יעברו דרכנו ויראו אותנו מבקשות לחזור לשולחן לעשות הסכם. עכשיו עוד שני נקודות, אוקיי? שתי. כן, אוקיי. את יכולה לתקן את הערבית שלי ואת העברית שלי. לתקן את האנגלית שלך. עכשיו, ולא השפה. אנחנו בו בשביל המובן, בשביל העניין, ולא בשביל השפה. השפה עוזרת, אוקיי. כן. המדיה, התקשורת, אנחנו לא מספיק לוחצת על התקשורת גם בארץ, אוקיי? צריך להיות, גם היה צריך להיות אולי פה, תקשורת שידעו שאנחנו יושבות ביחד. ולא רק העיתונות, גם לא רק הוואטסאפ, לא רק בינינו, כי אנחנו מסכימות, אוהבות אחד לשני. אני רוצה להגיע לאלו שבאמת שונאים אותנו, ושהם יבינו שאין מה לשנוא. אני יהודייה, את ערבייה, אתה ערבי, אין מה לשנוא, צריך להבין, לשמוע את הסיפור שלך, לשמוע את הסיפור שלך, אוקיי? ולהגיע למקומות האלו אולי. והנקודה הבאה זה בבחירות. לבחור את האנשים, אני יודעת שזה נורא קשה, הבן אדם או האנשים שיושבים בכנסת לא מדברים בשבילי, אבל זה מה שבחרו. אוקיי? למה בחרו? כי אלו לא היו מספיק שבחרו אנשים אחרים. אני לא איש פוליטיקה, אבל אני מבינה שזה משהו שהולך, הפוליטיקה. אז אנחנו צריכות אולי לעזור לאנשים שרוצות או רוצים שלום, ומוכנים להזיז את זה, להגיע לכנסת ולשנות ולשבת עם האנשים שרוצים שלום במקומות אחרים. אני גם רוצה.